שבאה לקפלן צריכה להגיע למצדה הגאווה, וגם מי שמגיעה למצדה הגאווה צריכה להגיע לקפלן, כל אותו מאבק. השנה זה אחת השנים הכי קשות שהקהילה שלנו ידעה. הזכויות שלנו נשחקות, ההומופוביה גואה, זמן ששרים וח"כים אומרים שאנחנו יותר גבוהים מדי, שאנחנו יותר גבוהים מחמאס. לא יהיה זכויות לקהילה בלי דמוקרטיה, ולא תהיה דמוקרטיה אם אנחנו לא נגונן עליה. השנה, בגלל המלחמה, שונה האופי של המצעדים, והתאחדו כמה ארגונים, חשוב להם להשמיע את הקול המחאתי ביום של מצעד הגאווה, שבעצם הפך להיות צעדת מחאה. כל מי שמדינת ישראל חשובה לו, שהדמוקרטיה הישראלית חשובה לה, חייבת לבוא למצעדי הגאווה. יש קשר ישיר בין זכויות להט"ב ובין הדמוקרטיה הישראלית. בעצם לבוא למצעד זה להגיד שמדינה שאני רוצה לחיות בה היא מדינה שבה כל האזרחיות והאזרחים שווים. אז מחר אנחנו נצעד מגן מאיר בתל אביב ועד העצרת של עיריית תל אביב בעצם, ונקרא לשוויון זכויות לכולן ולכולן. בואו, בואו איתנו. שיהיה לכולנו עתיד ורוד, מה נגיד?